מתחילים, קודם כל שמחה שהצטרפתם, בטח אחרי בוקר ככה שמזכירים לנו שעדיין האזעקות ויורים עלינו, אבל הנה כולנו פה. אז באמת חשוב לציין שאם תהיה אזעקה אז אנחנו נעצור כמובן את הוובינר. המפגש הזה מוקלט, כך שבסיום ההרצאה, בסיום הוובינר אנחנו נשלח לכולם את ההקלטה, לכל המשתתפים. כמובן שכולם יהיו במצב השתק, כדי שנוכל ככה ברצף לספר ולהראות לכם את סאמיט. וניתן ברקע או לשלוח שאלות בצ'אט, או בסוף המצגת נפתח באמת את הרמקולים תוכלו לשאול שאלות ונענה לכם עליהן. איילת על השתק. עכשיו בסדר? כן, כן. אוקיי. אז בכמה מילים, קבוצת נספרו זו קבוצה שמייצגת מוצרים מארץ ומחול. אנחנו בעצם הנציגים שלהם והפעילות שלנו בארץ עם כל המוצרים. בנושא של סייבר, שוב, אבטחת מידע ודיגיטל. היום אנחנו בעצם נציג לכם את אחד מהמוצרים, סאמיט, שאנחנו שותפים ועובדים ביחד. חשוב לי רק להגיד בכמה מילים שמוצרים נוספים שאנחנו מייצגים, ויש עליהם גם וובינרים בשבוע הקרוב, גם את גלאסבוקס שמדבר על שיפור חוויית משתמש, ביום ראשון יש לנו וובינר בנושא ונשמח שתצטרפו. טונימו, שוב, עוד צ'אט, פלטפורמה לסיוע ללקוחות בזמן אמת כשהם משוטטים, או לקוחות פנימיים במערכות פנים ארגוניות, או באתר, ויכול לעזור בעצם לבצע את פעולות המשתמש. אינסייט שהוא סוכן דיגיטלי, יש לנו עליו וובינר ביום חמישי הקרוב, גם נשמח שתצטרפו אליו. הוא מנגיש בעצם את התהליכים ועוזר בכל תהליך של מילוי טפסים, בכל השפות. וניסה בה מוצר נוסף שמדבר באמת על כל הנושא של ניטור וחוויית בעצם המשתמשים ברשתות, כדי שהארגון יוכל ככה לשמוע ולראות מה מדברים עליו. אז היום אנחנו נתרכז בסאמיט, ואני מעבירה את השרביט לאשר, מנכ"ל סאמיט, ותודה רבה לכולם, שיהיה לנו שעה רגועה ומעניינת. טוב, אז בוקר טוב לכולם, נעים מאוד. לי קוראים אשר, אני המנכ"ל של סאמיט AI, עוד רגע אני אספר לכם ככה קצת יותר גם עליי, גם על החברה. ובשעה הקרובה או קצת פחות, ננסה לדבר רגע על כל העולם של ה-AI, איך בעצם לפני כמה שנים בנינו תשתית, בשנים האחרונות שבעצם היום היא באה לידי ביטוי בצורה מאוד מאוד משמעותית, ובסוף גם נצלול רגע לכמה מוצרים או כלים או שימושים פרקטיים שמשתמשים בהם היום יום בהרבה ארגונים, חלק מהארגונים גם שנמצאים פה. אז נתחיל איך לא עם איזשהו סרטון קצר של AI שדרכו אני גם... אשר, אתה לא משתף. אני לא משתף? לא. אוקיי. אחת. עכשיו רואים? כן, מעולה. יופי, מעולה. טוב, אז באמת לי קוראים, כמו שאמרתי, אשר קנינו, אני בן 33, נולדתי, גדלתי בירוחם, נשוי פלוס אחת. ירוחם, אגב, מקום שאני ככה אוהב תמיד לציין אותו, מקום שגדלתי בו ואני מאוד מחובר אליו. אחרי תקופה יחסית משמעותית, הלכתי לשירות צבאי, הייתי בערך 7 שנים בצבא, עד תפקיד מ"פ, בעיקר בתפקידי שטח, לא בעולמות הטכנולוגיה. השותפים שלי מגיעים יותר מהפן הטכנולוגי, ומיד אחרי הצבא הלכתי בעצם ללמוד משפטים, וכמו כל סטודנט טוב, יצא לי לבקר בבית משפט, לראות בעצם את הקלדנית או עבודת הקלדנות, ולהבין שזה לא עובד כמו בסרטים. כל פעם שהיה התפרצויות,
אז השופט היה צריך להאט את הדיון, כי מה לעשות, לא מספיקים לכתוב תוך כדי, ובחלק גדול מהדיון השופט היה עסוק בלעשות לה סוג של בקרת איכות ולתקן, ואותי זה מאוד הפתיע ככה, והבנתי שאנחנו צריכים לבנות פה תשתית אחרת, ובעצם ללכת לעולמות של אימון מודלים, שעוד מעט נדבר עליהם ככה קצת יותר, ובעצם שמה אני אומר אי שם בשנת 2021 נכנסנו לכל העולם הזה של אימון מודלים וספיץ' טו טקסט. אז בעצם מה סאמיט עושה או עשתה, כשפגשנו את אותו use case שתיארתי עכשיו בבית משפט, את אותה בעיה, בעצם הבנו שני דברים מרכזיים. אחד, דבר ראשון שהבנו, זה שהעולם הזה של speech to text הוא עולם שהוא הרבה יותר רחב מעולם המשפט. הוא יפגוש אותנו בהרבה מאוד ורטיקלים, במוקדי שירות, בעולם הרפואי, ביום יום שלנו, בסיכומי פגישה, בעולם המשאבי אנוש, כמעט בכל מקום שנדבר בו על voice, כנראה שהתשתית הזאת היא נצרכת, לא רק בעולמות המשפט. והדבר השני שהבנו, שהתשתית הזאת היא לא עובדת ברמה מספיק טובה בעברית, בטח ובטח כשיצאנו לדרך אי שם ממש התחלנו לאמן את המודלים ב-2021, הבנו שהתשתית בעברית, סתם לסבר את האוזן, הדיוק של המנויים הגדולים היה בערך 30 או 40% דיוק בעברית, והבנו בעצם ששני הדברים האלה הובילו אותנו להבנה שאנחנו הולכים ומאמנים בעצם גם תשתית וגם בונים מוצרים. אני רץ קדימה רגע להיום, נכון להיום בעצם פעם אחת בנינו תשתית או תשתיות, אפשר להגיד שהן טובות מאוד בעברית, אני חושב שברוב המבחנים, או בכל לפחות המבחנים שאני מכיר שבחנו אותנו עד היום, זה נמצא התשתית המדויקת ביותר, בין אם זה חברת זום העולמית שמשתמשת, בין אם זה בתי המשפט, בין אם זה כל מיני גופים ביטחוניים ככה משמעותיים, שבחנו את הדבר הזה, ובאמת בצורה אמפירית, מבחינת מדדי וויר, ראו שהתשתית הזאת היא באמת היא טובה. אגב, סתם האנקדוטה למה התשתית הזאת חשובה, התשתית הזאת היא בעצם, וזה אחד מהתובנות שהבנו עוד אי שם בשנת 2020, אנחנו נקראים סאמיט AI מאז, ולא הוספנו עכשיו שם כי זה טרנד, אלא מאז אנחנו כבר נקראים סאמיט AI, הבנו שהתשתית הזאת תהיה enabler לעולמות ה-AI, ברגע שתהיה תשתית מספיק טובה בעברית, אז אחרי זה גם המוצרים שנביא, או היכולות, או ה-LLMים שיבואו, יעבדו בצורה טובה יותר. זו הייתה התובנה שלנו אי שם, ולכן גם כל כך השקענו בתשתיות. אז באמת, כמו שאמרתי, הרבה גופים היום משתמשים בתשתית הזאת. פעם אחת היא יכולה להיות מאחורי הקלעים עבור use cases ברורים, איפה שקוראים ל-API, אז אפשר לקרוא בעצם לסאמיט. והדבר השני זה באמת אפשר לעשות כל מיני פרויקטים משמעותיים יחד. כל העולם היום של voice, של טקסט, של צ'אט, של חיפוש חכם, היכולת לשלוף כל מיני נתונים בזמן קצר, היכולת לחפש, היכולת להשיג תובנות מכל מיני, מהמון נקרא לזה דאטה שהוא יכול להיות מגוון, הוא יכול להיות גם voice, גם טקסט, כל הדברים האלה בעצם זה פרויקטים שהיום אנחנו עושים ככה לכל מיני ארגונים בצורה משמעותית. הדבר השני שניצן גם עוד מעט יציג אותו והרחיב עליו, זה בעצם המוצר או המוצרים שבנינו, שצריך להגיד, אנחנו נראה לכם עכשיו use case המרכזי למעשה שמשתמשים בו, של הפגישות או היום יום, והרבה ככה מחפשים את זה, אבל באמת יש הרבה מאוד ארגונים שלקחו את המוצר הזה ל-use cases מאוד מגוונים. אם ניקח רגע את העולם של הרופא מטופל, זה משהו שהיום כבר נמצא בכמה ארגונים גדולים, גם בחטיבת בתי החולים, בתי חולים הציבוריים, גם עוד כל מיני קופות שכבר מכניסים את זה עכשיו לעבודה, ובאמת כל החוויה הזאת של רופא מטופל, פסיכולוג, פסיכיאטר, צריך להגיד שזה חוסך 40% בערך מהזמן מטפל, היום כבר קורית באופן אוטומטי, יכול לשבת פסיכיאטר באיזשהו מרכז רפואי, ובמקום להסתכל למקלדת ולהיות עסוק בהקלדה, יכול להסתכל למטופל בעיניים, וממש להתמקד בזה, ובסוף הוא מקבל טופס או דוח נקרא לזה ככה, שהוא אחד לאחד כמו שהוא היה כותב, עד רמת ההמלצה לתרופות, ואנחנו יודעים להתאים את הטמפלייט לכל סקטור נקרא לזה ככה, ולכל מטפל. אז זה משהו שהוא ממש עכשיו בצורה רחבה, עולם החקירות שהוא משמעותי, עולם המוקדי שירות, שבעולם המוקדי שירות אנחנו יודעים לבוא היום ולתת, אנחנו קוראים לזה את התובנות או הדברים הרכים, לא מה שהדשבורדים היבשים היום מציגים של
כמה אנשים בממתינה, או מה הזמן הממוצע לשיחה, זה כבר קיים, וגם לא להחליף בהכרח את המוקדן, אלא כשארגון רוצה להסתכל בצורה רחבה, בצורה אגרגטיבית על המוקד שלו, ולהתחיל להפיק ממנו תובנות, או לקרוא לפעולה, שם אנחנו יכולים בעצם לתת עם התשתיות שלנו יכולות משמעותיות. יש ארגונים שפנו אלינו כדי שנאכוף כל מיני דברים מסוימים. מבחינת רגולציה, היועץ שלהם צריך לשקף ללקוח כל מיני דברים במהלך השיחה, אנחנו יודעים לבוא ולהציף את כל השיחות שזה לא קורה. מבחינת רגולציה או מבחינת מדיניות של חברה, יש ארגונים שרצו שהמוקדן יהיה שירותי ויסיים את השיחה בצורה מסוימת. אנחנו יודעים לבוא ולהגיד איפה זה לא קורה, מה הם נושאי השיחה, מה החזרתיות שהייתה, כל מיני דברים שהם נותנים ערך למוקדים. ויש עוד, יש את העולם של משאבי אנוש שלא נגעתי בו שנכנסים, ויש עוד ככה כל מיני ורטיקלים. רוצה לומר, באמת פעם אחת אני מזמין אתכם להשתמש בתשתית שלנו, או לנסות להנביט פרויקטים שאולי אנחנו יכולים לסייע בהם ולקחת חלק. ופעם שנייה, המוצר הזה שניצן עוד רגע יציג, הוא יציג use cases מסוימים של המוצר, אבל אתם יכולים ככה להבין שזה מאוד מאוד רחב, וכל אחד לפי הצרכים של הארגון שלו יכול לפנות, ואנחנו יכולים ביחד לראות אם אפשר לעשות את ההתאמות הנדרשות. זה ככה בגדול עלינו. אני אתן מפה לניצן לצלול רגע למוצר עצמו, למאסט, לכלי העבודה, ואני פה כמובן בסוף לשאלות. מעולה. טוב, אז נעים להכיר, ניצן, מנהל תפעול בסאמיט. אני משתף עכשיו, רק מוודא שרואים. רואים את המסך? כן, כן, רואים ניצן. מעולה, מעולה, מעולה. טוב, מעולה. אז אנחנו עוברים קצת לפרקטיקה ונציג את עיקרי המוצר שלנו שנקרא מאסט. כמו שאשר אמר, יש פה המון יכולת של קוסטומיזציה והתאמה. אנחנו נתמקד ב-use case המרכזי שהוא באמת ניהול פגישות וסיכום, ובעצם ניהול היום-יום שלנו, כולל הפקת תובנות וחיבור לעולם ה-AI, אבל יש פה מוצר שהוא הרבה יותר רחב וורסטילי. התשתית של המוצר הזה כמובן היא המודל שלנו בעברית, או מודלים אחרים, כמובן שאנחנו מחוברים גם לשפות אחרות, אבל בעברית יש פה באמת ייחודיות, גם ייחודיות סקטוריאלית, צריך להגיד, אם אנחנו מדברים על עולם הרפואה, אם אנחנו מדברים על העולם המשפט או על העולם העסקי פיננסי, יש מודלים שמותאמים לעולמות האלה, וגם שם יש לנו את היכולת להתאים. ולפני שאני צולל ומציג, אני אגיד בסוף כל המוצר הזה והחברה עצמה למעשה מספקת איזשהו מעטפת ארגונית. זאת אומרת, המוצר עצמו מוצר נהדר ואתם תראו אותו, אבל הוא לא מוצר מדף. זאת אומרת, אנחנו כחברה, כסאמיט, בסוף, כשאנחנו מטמיעים אותו, אנחנו מטמיעים אותו ביחד עם הלקוח, במטרה, א', להטמיע אותו בצורה טובה. יש שם המון אתגרים, ומהאנשים שהצטרפו פה, אני רואה ובטוח שמבינים בהטמעה של AI, לא כולם אנשים טכנולוגיים, וגם המוצר שיהיה, פשוט ככל שיהיה, בסוף צריך פה איזשהו ליווי ומעטפת. אז זה דבר ראשון שאנחנו יודעים לתת, ודבר שני זה באמת אותה קוסטומיזציה והתאמה לצרכים הארגוניים. זהו, אז אני צולל למוצר עצמו. המוצר נקרא מאסט, פלטפורמה וובית. נדבר בסוף על הבטחת מידע שמאוד מאוד חשובה לנו, ויש לנו תשתיות מאובטחות, ניגע בזה בהמשך. המוצר עצמו למעשה תופס את כל ה-voice בתוך הארגון, ושאני אומר תופס את כל ה-voice בתוך הארגון, אז יש לי את האופציה באמת של העולם הפרונטלי. זאת אומרת, אם אני עכשיו פותח את הפלטפורמה עצמה, אז אני יכול ממש להקליט מתוך עכשיו אני נמצא בלפטופ שלי, אני יכול לעשות את זה מהאפליקציה בטלפון, ואני יכול לעשות את זה מאייפד, או בעצם מכל מקום, ולמעשה עכשיו התחלתי לבצע את ההקלטה.
לצד היכולת הזאת, אני יכול בעצם להתחבר גם לפגישות שנמצאות לי בתוך היומן או לא נמצאות לי בתוך היומן, עם מעין בוט שעולה, אתם יכולים להסתכל, יש פה לא מעט בוטים, חלקם אפילו בקוסטומיזציה מותאמת לארגונים שעובדים איתנו, אז זה בוטים שלנו כמובן, עולים, מקליטים, מתמללים, הכל נעשה באופן אוטומטי, אני יכול גם לסנכרן את היומן ולעשות את זה בעצם בצורה שהיא מה שנקרא מראש, זאת אומרת אני מגדיר לו מעתה תעלה לי לכל הפגישות ביומן או לא, אני יכול לבחור פגישה מסוימת. ניצן, אתה לא משתף. אוקיי, נחזור לשתף. מצוין. תודה. מדי פעם זה קופץ, יופי. אז תעדכנו אותי אם זה חוזר. בכל מקרה, ברגע שחיברתי את היומן, אני יכול ממש לראות את כל הפגישות שלי, ובעצם לזמן מראש את הבוט לאותן פגישות, והוא רץ איתי ברקע ביום יום, וכמובן יש לי יכולת להעלות קבצים, לא ניגע בהרחבה, יש פה המון אפשרויות של כתוביות ופרוטוקולים, אבל אני שם את זה בהמשך, העלאת קבצים זה באמת קבצים בדיעבד. בוא נעבור רגע על התוצרים שאני אקבל. למעשה, הקלטתי פגישה מצוין, יש לי איזשהו פלט אוטומטי שהוא מעולה, מה אני רוצה בעצם לעשות איתו? אז התוצרים הם מגוונים, הם מתחילים מסטנוגרמה מלאה של מילה במילה, שברוב ה-use cases היא לא רלוונטית, זאת אומרת אין לי מה לעשות עכשיו עם פלט שהוא אוטומטי מלא במלא, למעט מקרים באמת של תמלולים שגם הם קיימים וזה כאב מאוד גדול שאנחנו פותרים. מהצד השני של הסקאלה יש לי בעצם את סיכומי פגישות. סיכומי הפגישות למעשה סיכום של הפגישה יציג לי את המשתתפים, ייתן לי את עיקרי הדברים ובסוף משימות ואקשן אייטם להמשך. אם אני אקפוץ עכשיו לאזור של הקבצים, אני יכול לראות פה את כל הפגישות שלי, נדבר בהמשך על מי זה אני ומה זה הפגישות שלי, זאת אומרת איך אני ברמה הארגונית יכול לנהל ולהיות אחראי על מי חשוף לאיזה מידע, אבל לצורך העניין אם נכחתי בפגישת דירקטוריון מסוימת או שהעליתי אותה, יש לי יכולת ממש להיכנס לתוך הפגישה עצמה, פה אני אראה את התמלול המלא, מתוכו אני יכול לייצא בעצם את הפרוטוקול, את התמלול, מה שיותר מעניין זה היכולות AI שנחשפות לי תוך כדי, אז היכולת הראשונה באמת זה צ'אט שהוא צ'אט פר אותה פגישה, אני יכול לתשאל את הפגישה, מה המטלות המרכזיות, מה המשימות שעלו, מה ההחלטות שהתקבלו, כמובן שלצד זה אני אקבל סיכום אוטומטי שישלח במייל, אבל ככל והוא לא מספק, אני רוצה לתשאל, יש לי עוד שאלות מסוימות, אני יכול ממש לנתח את זה כאן, ולייצא את זה בצורה פשוטה. צריך להגיד, העיבוד קורה בצורה מאוד מאוד מהירה, זאת אומרת, סיימתי פגישה, אנחנו נשלח לכם גם את הסיכום של כל הוובינר הזה, ותראו את המהירות ואת הזמנים, אבל סיימתי פגישה, אני אלך למסך של הקבצים, ואני אוכל כבר להתחיל לעבוד, ובעצם להפוך את אותה פגישה לאקשן אייטם אמיתי, עם משימות להמשך ופרקטיקה. הרבה אנשים רושמים פה, תייצר לי מייל על בסיס הפגישה, או תרשום לי ככה XYZ בהתאם למשימות שעלו, וכל זה צ'אט שהוא רלוונטי לאותה פגישה מסוימת. לצד זה, יש לי צ'אט שהוא צ'אט רוחבי, אוקיי? הצ'אט הזה מסתכל לי למעשה על כל הפגישות. יש פה המון, לא ניכנס לזה, עולם טכני מורכב מאחורי הקלעים, היכולת, וזה פיצ'ר יחסית חדש שהכנסנו, היכולת לחפש בצורה רוחבית בדאטה שלי, בדאטה שאני העליתי, או לבחור דאטה מסוימת, עוד מעט נראה איך אנחנו עושים את זה. ואז למעשה אני יכול לתשאל אותו בצורה רוחבית, מה הנושאים המרכזיים שעלו אצלי בפגישות, אילו נושאים נשארו פתוחים, ובכל קליק אני אכנס לאותה פגישה וממש אראה את אותו מקטע שעלה, ואני אוכל לדקור את הנקודות הבעייתיות. אז זה פיצ'ר מאוד מאוד רלוונטי שנקרא הצ'אט, אז אמרנו יש צ'אט שהוא ממש פר עבודה עצמה, ויש צ'אט שהוא רוחבי,
למעשה, קחו את הנקודת מוצא שברגע שהוספתי את סאמיט והכנסתי אותו ליום יום שלי, הוא נמצא בפגישות הפרונטליות שלי, הוא נמצא בפגישות המקוונות כמו שאנחנו נמצאים, אם יש לי הקלטות מסוימות, העליתי אותו לשם, ולמעשה הוא חי לצידי ועוזר לי להתנהל ביום יום ולנהל את שגרת העבודה. עכשיו לגבי הסיכום עצמו. סיכום עצמו, מה שנקרא בדיפולט, אני אקבל איזשהו סיכום גנרי, אוקיי? אני יכול עכשיו ללכת לאותם קבצים, מעבר לעובדה שאני אקבל אותו אוטומטית במייל, אני יכול עכשיו לייצא אותו, ואני אקבל איזשהו סיכום גנרי. לצידו, אני יכול ממש לייצר תבניות, ופה יש משמעות מאוד גדולה לקוסטומיזציה, בין אם היא נעשית על ידכם, מה שאנחנו מאפשרים היום במוצר, או על ידינו. מה הכוונה? אני היום יכול ממש לבחור תבניות. ההבנה היא שסיכום מנהלים גנרי הוא מצוין, ואתם תראו את הסיכום שאנחנו עכשיו נשלח אחרי הוובינר, הוא ייתן לי המון ערך ויעזור לי להמשך. לצד זה, אנחנו מבינים שכל עולם וכל מחלקה, ויכול להיות שגם כל בן אדם בסוף רוצה את הסיכום שלו, או רוצה את הדגשים המסוימים שלו. ולכן אנחנו מאפשרים את זה. אז פה יש לי יכולת לבחור תבניות, יש לנו תבניות מותאמות שאנחנו יכולים ומכניסים מראש, ואני יכול ממש להיכנס לתוך המרחב האישי שלי, שנדבר עליו עוד מעט, ולייצר לי את אותם תבניות. זאת אומרת, אני יכול לייצר לי תבנית חדשה, אם אני אכנס לתבנית נקודות מפתח. מה הכוונה לייצר? לא רואים, עוד הפעם קפץ ניצן. קפץ שוב, זה קורה. משתף, תודה יאללה. אז למעשה אני יכול לעצב לי את הסיכום ואת המסמך בעצם, גם ברמה נקרא לו עיצובית, איך נראה הקובץ שלי, אוקיי? איך נראה קובץ וורד. המטרה שלנו שתהיה לכם זירו התעסקות אחרי אותה פגישה, אחרי אותה הרצאה, אחרי אותו you name it. אז גם ברמה העיצובית וגם ברמה התוכנית, אוקיי? אנחנו היום מחברים אתכם גם לרמה הפרומפטית, גם לרמה ה-LLMית, ומאפשרים לאותו יוזר, לאותו מנהל ארגון, לאותו מנהל מחלקה, להשפיע על הסיכום עצמו. אותי מעניין מאוד כל דגש על נתונים בתוך הפגישה, אוקיי? תכניס לי את זה תמיד. לגבי המשימות, אני רוצה אותם בתצורה טבלאית, אני רוצה שתוסיף לי את זה ככה. אני יכול ממש להוסיף פה ולייצר לי בלוקים, ובעצם להרכיב לי את אותו סיכום. אז זה נקרא לזה ברזולוציה שהיא אפילו רזולוציה עצמאית. לצד זה, כשאנחנו מלווים ארגונים, אנחנו יודעים לעשות קוסטומיזציה מורכבת אפילו יותר, ובעצם לעבור איתכם שאני מדבר זה מנהלי ארגון, מחלקה, ולהבין מה הצרכים של אותה מחלקה, איך נראה עכשיו הסיכום של ה-HR ומה הצרכים שלו, ובעצם לייצר את זה, וכשכל עובד ייכנס לאזור שלו, אוקיי, אם אני מחלקה משפטית, אני אקבל בדיוק את התוצר שהייתי רוצה לקבל. זה קצת לגבי העולם הזה של הסיכומים. אני מרחיב על היכולת הארגונית ועל התשתית הארגונית שיש פה. שוב, המוצר עצמו מאוד פשוט, ובכוונה כל המסכים, כל ה-UI מאוד פשוטים ומתאימים למשתמש קצה. מעולה. לצד זה, אנחנו מאפשרים פה יכולת ארגונית מאוד רחבה של שליטה ובקרה. היא מתחילה מיכולת לנהל את הארגון עצמו, ברמת המשתמשים והמרחבים. אני יכול להוסיף פה עוד משתמשים באופן עצמאי, אני לא צריך את סאמיט, כמובן שאנחנו מתחברים גם ל-SSO, LDAP, IDP, כל הפורמטים הארגוניים, אבל השליטה עצמה נמצאת אצל מנהל הארגון, אין לו שליטה בדאטה, חשוב להגיד, יש לו שליטה במטה דאטה, הוא לא חשוף לעבודות או לתכנים שחברי הארגון שלו מעלים, הוא חשוף למטה דאטה, מה הם העלו, כמה העלו, אני יכול להיכנס לנתוני השימוש ולראות מי הם המשתמשים הפעילים שנמצאים אצלי בתוך הארגון, מי ממתינים להרשמה,
כמה שעות כל אחד מהם ביצע, ולעשות פה מעין ניתוחים פנימיים. אז זה ברמה הארגונית. אנחנו עובדים, התפיסה שלנו היא תפיסה של ארגון, תחתיו בעצם, התפיסה, אני מדבר מבחינת המבנה של הפלטפורמה, מבנה ההרשאות. אז יש לי את הארגון עצמו, תחתיו יש לי סביבות, שסביבה לצורך העניין יכולה להיות הסביבה שנקראת מחלקה משפטית, ויכולה להיות הסביבה של ניצן, ומתחתיהם יש את היוזרים. ואז למעשה אני יכול לנהל לי את הארגון גם בתצורה שיתופית. אם במחלקה המשפטית יש לי 5 חברים ואני רוצה שכולם יהיו חשופים לדירקטוריון, אז יש לי אזור שנקרא מחלקה משפטית, ואליו נעלה את התכנים המשפטיים. לצד זאת, יש לי אזור שנקרא ניצן ספייס. אני רוצה להעלות עכשיו את הסיכומים האישיים שלי, אני רוצה להעלות את הדברים האישיים שלי ולנתח אותם בצ'אט ולעקוב אחרי המשימות שלי. אז את זה אני אעשה מהאזור האישי שלי, ובעצם אני יכול לעבור ולדלג. אז זה קצת על המבנה והניהול הארגוני. לצד כל זה, יש לנו גם יכולת נגענו מקודם בעולם הצ'אטי, שהוא באמת יכולת עיבוד וניתוח. יש לנו גם יכולת של חיפוש מתקדם, אוקיי? היום אנחנו מעשירים את כל המידע שלכם באמת הדאטה, כמובן אם רוצים בזה. ברגע שהשארתי את המידע, אני יכול לעשות חיפושים שהם חיפושים חכמים עם תנאים, ולמעשה להגיע לכל נקודה בתוך אותה פגישה, בתוך אותה ועדה, בתוך אותו דירקטוריון, גם אחורה, אוקיי, אני יכול לעלות הקלטות בדיעבד אחורה, ולדקור בדיוק ולהגיע לאותה נקודה בצורה מאוד מאוד מהירה. זה יכול להיות על ידי חיפוש של טקסט מדויק, שאני אחפש בו מילה מסוימת, וזה יכול להיות על ידי חיפוש לפי משמעות. אוקיי, אני רוצה למצוא עכשיו את כל המקומות שבהם דיברו על כשלים פיננסיים בדירקטוריון בשנה האחרונה. אני אעשה חיפוש לפי משמעות, בהתחלה הוא ימצא לי את המקומות, אני רואה ששוב קפץ, מעולה. בהתחלה הוא ימצא לי באמת את המקומות שבהם, קפץ שוב? כן. כן, כן. יופי. אז בהתחלה הוא ימצא לי באמת את המקומות שבהם ממש נאמרה אותה מילה, אם זה פיננסי או כל דבר שקשור, ואחרי זה הוא ימצא לי את הסביבה הסמנטית של אותה מילה, או אותו משפט שאני ארשום. למעשה הכלי הזה נקרא אקסטרקט, והוא מאפשר לי לקחת דאטה ונפחים מאוד גדולים של דאטה, ולהתמצא בתוך המרחב. זה לגבי זה. לפני שאני עובר להבטחת מידע, או שלמעשה בוא נעבור, אני אשתף את השקף הזה. מעולה. מעולה. אז אני ממשיך רגע את השיח הארגוני, שהוא מאוד מאוד חשוב לנו. קודם כל, אז חברה ישראלית, אמרנו, עובדים בישראל, שרתים בישראל. אנחנו פתוחים גם בנימבוס רובד 5, ועומדים כמובן בכל התקנים וכל הרגולציות. אז יש אפשרות גם לעשות התקשרות משם, וגם במובן מסוים זה מעיד על ההבטחה בחברה. מעבר לזה, אנחנו היום יודעים לקחת את כל התוצרים שראיתם עכשיו, ולשים אותם גם בתצורה שהיא on-premise, אוקיי? אפשר להרחיב על זה, מה שנקרא, בשיח שהוא יותר אישי ומותאם, כי כל ארגון וההגבלות או המגבלות שלו, אבל יש לנו יכולת לשים את זה גם בתצורה on-premise לארגונים שזה חשוב להם, ויכולת משמעותית כמובן להתחבר גם ל-SSO הארגוני, IDP, אמרתי את זה מקודם, ולהקים סביבה נפרדת. אוקיי, פה אני מדבר יותר לאנשי אבטחת מידע. יש לי יכולת היום בתוך המערכת להקים סביבה ממש טננט נפרד, בקט נפרד, מקבלים URL משלכם, יושבים בסביבה נפרדת, שלצורך העניין,
אנחנו צריכים לקבל הרשאות מכם וחיבור ל-SSO בשביל להתחבר לאותה סביבה, הפרדה שהיא הפרדה הרמטית. זה בנוגע לנושא הזה. יש לנו גם, לא הצגתי את זה מקודם, אבל יכולת לעשות retention policy, שזה חשוב להרבה מאוד ארגונים, ובטח בכל מה שקשור למידע רגיש. מה שזה אומר למעשה, שאני יכול להגדיר כמה זמן המידע נשמר. אני יכול להגדיר את זה, בין אם זה שעה, יום, שבוע, ואני יכול להגדיר כמה זמן המידע נשמר, והוא באופן אוטומטי יימחק ויעלם. נקודה נוספת שקשורה לנושא הארגוני, ונגענו בזה במילה מקודם, אבל זה הליווי. למעשה היום בתוך הארגונים אנחנו יודעים לעשות את ההטמעות של, נקרא לזה, מוצרי ה-AI, כי הדוגמה שראיתם פה היא דוגמה מאוד מאוד ספציפית, אבל היא ורסטילית, והיא מופיעה בתוך הארגונים בהמון המון תצורות משתנות, ולמעשה אנחנו יודעים ממש לעבור בין המחלקות שלכם ולהבחן את הצרכים של עולם ה-voice וה-text, ולאפשר לכם להטמיע את המוצר הזה על כל גווניו בצורה טובה, כולל ליוויים פרונטליים וכולל מענה. זאת אומרת, יש פה בסוף חברה סאמית ביחד עם נס שנותנים פה בקאפ לכל מטמיע הטכנולוגיה בתוך הארגון. שוב, עם ניסיון, עובדים היום עם מאות ארגונים גדולים כקטנים ברחבי הארץ, בין אם זה ארגונים פיננסיים, בין אם זה ארגונים בריאותיים מאוד מאוד גדולים, משרדי ממשלה. אז כל העולם הארגוני ניתן וקיים. זה בגדול. משאיר מקום לשאלות, אפשר לכתוב לנו או בצ'אט או לפתוח מיקרופונים, אני לא בטוח, אבל נענה בשמחה. אפשר לסרוק פה את הקוד, אפשר לחפש אותנו בלינקדין, ביוטיוב, בגוגל, בפייסבוק, כמובן כל הפלטפורמות, אפשר להתקשר או לשלוח וואטסאפ לנייד פה. אנחנו זמינים, וזהו בגדול, תודה רבה. בואו נראה אם יש לנו שאלות. לא רואה שמישהו שאל משהו בתוך הצ'אט. ליטל, המיקרופון פתוח? כן, המיקרופונים פתוחים, אז ככה שבדיוק. אם מישהו יש שאלה, מוזמן להוציא את עצמו מהשתק ולדבר. טוב, נשמע שזה היה ככה ברור. שאלה קטנה. שלום, אסף קדמון, נעים מאוד. רציתי לשאול לגבי מודל ה-LLM, איתו אתם עובדים, אמרתם בתחילת השיחה שפיתחתם בעצמכם בעצם ואימנתם בעצמכם את המודל. אחד האתגרים הגדולים ביותר ב-LLM זה השפה העברית, כשאנחנו מדברים על voice, וזה אתגר שאני פוגש אותו מול הרבה לקוחות, אני בעצמי מטמיע פתרונות AI ואוטומציה, והשאלה האם באמת המוצר שלכם והמודל שלכם עשה כברת דרך משמעותית ופרץ גבולות, מה בעצם מוכיח את העליונות שלו אם בכלל, יש מודלים קיימים בעולם, הם באיכות לא מאוד גבוהה, אז מעניין אותי לשמוע. כן, תראה, אני אענה על הדבר הזה. קודם כל, אנחנו כשיצאנו לדרך, עוד ב-2021 הלכנו לרשות לחדשנות, ואמרנו להם שאנחנו חושבים שאין תשתית מספיק טובה בעברית, כמו בעצם מה שאתה אומר, ושאם לא נרים את הכפפה, או אם חברה לא תרים את הכפפה, אז עברית בסוף לא שפה מעניינת, והמוטיבציה של נקרא לזה החברות הגדולות, או המנויים הגדולים לאמן speech to text בעברית, הוא לא כזה גדול, סתם כדי לסבר את האוזן, וויספר, כן, של OpenAI, שבסוף מאחורי GPT, על כמה שעות אקוסטיות בערך הוא אומן, רק אולי נרחיב טיפה, מודל speech to text בגדול כולל שני מרכיבים מרכזיים. אחד זה מודל, מה שנקרא מודל האקוסטי, שאגב הוא החלק הארי שהשפיע על הדיוק,
והדבר השני, השכבה הנוספת שמתלבשת עליו היא מודל השפה, ובעצם בסוף אנחנו רואים את זה כתוצר פלט speech to text, אבל שני הדברים הם משפיעים מאוד על האיכות. מודל שפה זה משהו שהיום די פשוט להביא אותו, יש אין סוף מילים, אנחנו רואים גם ה-LLMים הגדולים, המודל שפה הוא אין סופי, ייקח את כל הטקסט באינטרנט וקיבלת מודל שפה עצום. האתגר הוא באמת באקוסטיקה, במבטאים השונים, במיקרופונים השונים, בשמעים, בחדרים, שם ככל שהמודל רובסטי יותר, כנראה הדיוק יהיה טוב יותר. אז אם אני חוזר רגע, הדוגמה שלי וויספר, כן, של OpenAI, של GPT, מאחורי הקלעים, אומן בערך על 600 שעות בעברית. בסדר? אם באנגלית אנחנו מדברים על, לא יודע, מאות מיליוני שעות כנראה, זה פחות או יותר הסדר גודל. אנחנו, כשהלכנו לרשות לחדשנות, הם הבינו את הדבר הזה, הם נתנו לנו מענק די משמעותי, וגייסנו עוד כמה מיליוני דולרים, ועשינו משהו שהוא לא כך טריוויאלי לחברות סטארט-אפ, והשקענו פה בשוק המקומי, ובעצם במשך 5 שנים פחות או יותר, התעסקנו בזה במודלים. לשאלתך, איך יודעים שהמודל שלנו טוב יותר? אז יש בסוף מדד אובייקטיבי, אמפירי, שנקרא מדד WER, בסדר? Order Error Rate, שבסוף הוא בודק בצורה חד ערכית מה הדיוק של המודל, ואנחנו כל הזמן משווים, אנחנו וגם חברות אחרות שבעצם רוצות לבחון אותנו, את המודל שלנו אל מול יתר המודלים, מסתכלים על זה במדדי WER ורואים, עוד פעם, אנחנו בסוף, בבחינה שלנו אפשר להגיד שהיא לא אובייקטיבית, אבל אני חושב שזום זה חברה מספיק גדולה, שאין לה איזה אינסנטיב לעבוד עם החברה הישראלית הקטנה או גדולה, לא משנה, בסוף היא כמובן תעדיף לעבוד עם, לא יודע, AWS או חברות אחרות, ואם הם בחרו בנו, אז הם צריכים להיות לא קצת יותר טובים, אלא הרבה, ועוד כל מיני גופים גדולים שבחנו את זה, בית המשפט וכו' שבחנו את זה, וראו שלפי מדדי WER אנחנו מדויקים יותר. מדהים. אז בעצם אם אני רוצה היום להשתמש במודל שאתם פיתחתם, הוא פרופרייטי שלכם, והדרך היחידה שלי להשתמש בו היא דרך המוצר, או שיש גישה למודל הזה באופן סורס בצורה כזאת או אחרת? לא באופן סורס, אבל גם אתה לא חייב דרך המוצר, אתה יכול לקבל מאיתנו API, עם כל הדוקומנטציה, ולדבר איתנו רגע על ה-use case שאתה צריך. יש לנו אגב סוגים שונים של מודלים, יש מודל שהוא מודל real time, יש מודל שהוא מודל fast, יש מודל שהוא מודל אופליין, בסדר? אנחנו יודעים ביחד איתך לפי ה-use case להתאים את המודל לתרחיש שאתה מתאר, אולי זה כמה שמשלבים. אוקיי, מעולה. אז אנחנו ניצור קשר אחר כך. מעולה. תודה. יש עוד שאלות? לי יש שאלה. כן. אפשר לשאול? בהחלט. כן, כן. רציתי לשאול אותך, האם המערכת הזו מותאמת באופן ספציפי אך ורק לעבודה עם השפה העברית, או שאת המערכת הזו אפשר להטמיע בעצם בכל סביבה שפתית, למשל אם חברה עובדת עם סינית או עם אנגלית וכולי. אז המערכת, קודם כל מבחינת ה-UI, נקרא לזה ככה, של המערכת, הוא קיים היום בכלי גם בעברית גם באנגלית, כך שאם זה לא חבר'ה מקומיים או שדוברי את השפה, הם כמובן יכולים לעבוד, לראות את כל ה-UI באנגלית. מבחינת התמלולים או התוכן של הפגישות, כמובן אנחנו תומכים בעוד שפות שהן לא רק עברית, אפשר גם שם לדבר איתנו ואנחנו יודעים להוסיף. בסוף גם הוובינר וגם הרבה מהלקוחות הם פה בשוק המקומי, אז בדרך כלל אנחנו מאוד מדגישים את הנושא של עברית, אבל איפה שיש צרכים של שפות אחרות, אנחנו יודעים כמובן לעשות את זה. גם אפשר ליצור איתנו אחרי זה קשר, ואנחנו ניצור קשר ונתאים מה שצריך. אוקיי. עוד מישהו? אז באמת תודה רבה לכולם, ונשלח לכם כמובן את ההקלטה וניצור קשר, או שתיצרו איתנו קשר, ושיהיה לנו יום שקט ורגוע. אז תודה ולהתראות.